המחאה החברתית שהחלה סביב נושא הדיור הותירה אכזבה אצל משפחות רבות הזכאיות לדיור ציבורי מהמדינה, ממתינות שנים לתורן וחיות באי ודאות. משפחת צובחי המתגוררת עדיין במאהל ביפו עם תינוק ושני ילדים מהווה דוגמה לסיפור שגרתי. אחרי חודש וחצי חזרתי, אומרים לי, תשמעי, ופא, את מספר 28. אמרתי, כל הכבוד לכם, ואני, מתי אני אקבל דירה? גם בעלי 12 שנה מקבל נכות. מתי אני אקבל דירה רק? תגידו לי. אומרת לי, אנחנו לא מבטיחים לך מתי תקבלי דירה. חברת חלמי, שנמצאת בבעלות משותפת של עיריית תל אביב והממשלה, אחראית לשיקון זכאי הדיור הציבורי באזור תל אביב, ובבעלותה כ-1,900 דירות. אחת הדרכים להסיר זכאים מהתור נעשית על ידי פיתוי כספי. מציעים להם תוספת של 500 ש"ח לסיוע בשכר הדירה למשך 5 שנים, בתמורה לוויתור על זכאות המשפחה לדירה. דיל שעולה למדינה רק 30,000 שקלים במקום לממן דירה, אך גרוע מאוד לזכאים קשי היום שנמצאים במצוקה כספית. אז גם אני אמרתי, אם אני לא מוכנה לזה גם, אני רוצה בית, אני לא רוצה כסף. במידה והזכאים ערבים, המדינה מרעיפה עליהם הצעות נדיבות נוספות. חלמי שהציעו לי, יש דירות בעכו, בחיפה, בלוד, ברמלי, אם את רוצה, יש שם דירות. אבל ביפו אין לנו היום דירות. אמרתי לו, אני לא הולכת מיפו. אני גרה ביפו ונולדתי ביפו וחיה ביפו. אני יכולה בכל אזור של יפו, אפילו בת ים, ביפו ד', איפה אתם רוצים באזור שלי, אני יכולה. אומר לי, אבל הם לא נותנים לך שם, כי הם לא רוצים ערבים. מה זה לא רוצים? אבל יהודים יהיו ביפו, אנחנו נותנים להם, אבל הם ביפו ד', בחולום, בבת ים, הם לא נותנים לנו, מה זה הדבר הזה? חלמיש סירבו להתראיין לכתבה והסתפקו במענה בכתב לחלק משאלותינו מלשכת המנכ״ל גיל סער. בין היתר נכתב, הקריטריונים לדירה בדיור הציבורי נקבעים על ידי משרד הבינוי והשיכון וכך גם תור הממתינים. מיקום המשפחה בתור טוב יחסית. בתל אביב יפו ממתינות כ-200 משפחות לדירה ומשך ההמתנה הממוצע עומד על 5 שנים. אמר לנו גיל, אין לנו דירות ביפו. יש תור לאנשים ונותנים לאנשים. אמרתי לו, אבל התור שלי מתי? עוד שנה, תגיד לי עוד שנה, אני אהיה בשכירות עוד שנה. עוד שנתיים, תיתן לי תאריך. אמר לי, אני לא יכול לתת לך תאריך, אולי עוד 5 שנים. אמרתי, עוד 5 שנים, אני לא אהיה זכאית. בן שלי יהיה 18 ואני לא אהיה זכאית. אז אני צריכה, הלך לי זכאות ואני לא אקבל דירה. ככה עושים לאנשים. יש הרבה אנשים, ילדים שלהם בגיל 18, אומרים להם, זהו, אתם לא זכאים. במקום להשקיע אנרגיה וצירתיות כדי להסיר זכאים מהתור לקבלת דירה, מוטב היה אילו המדינה הייתה רוכשת דירות לדיור הציבורי או מוצאת פתרון אמיתי אחר לזכאים.